שלום, היי גיא, סלם. אנחנו ראבר בנד מקריות חיפה, עובדים בבית ספר למוזיקה ביט. אנחנו בערך עובדים קרוב לשנה, מפורים 2010. סגנון פאנק, פרי סטייל, רוק, הכל, עושים בעיקר כיף. רוצים לשנות קצת את המוזיקה הישראלית, להביא קצת פן חדש כזה. וזה בגדול, מישהו רוצה להוסיף קצת? רואי? לחדש את המיינסטרים, אנחנו רוצים. לחדש את המיינסטרים. קצת להעיז. כל אחד יגיד להקה, Red Hot Chili Peppers, Blind Melon, Mercedes Band והדרובנים, הדג נחש, פרימוס. זה בגדול ככה, זה לא, כשאנחנו רואים משפעים, זה לא כאילו באנו לקחנו סגנון, אנו וואלה נעשה בדיוק כמו, זה בוא נגיד, אני אוהב לשמוע את זה בבית, חשבתי קצת, אבל הבאתי את זה, את הפן שלי יותר. יש מלא תוכניות, קודם כל, הכי קרובה זה באמת עיר הנוער, להופיע שם, קווים. אחרי זה נתחיל להקליט קצת, ורדיו אולי, מה שבא, ברוך הבא, בעיקר להישאר ביחד. לא? חתונה קטולית כזאת. כן. אתה מישהו רוצה להוסיף משהו? אני אשמח, תודה. אני מדבר לדעתי בשם כולם, אנחנו רוצים להודות לפרויקט הרכבים של בית ספר ביט למוזיקה בחיפה, שתרם לנו המון, ולמנחה שלנו, טימור פל, המלומד. וזהו, חבר'ה, פרויקט הרכבים, שווה כל שנייה. תנסו.